ושלום, מה יעשה לה? שלום וברכה. אנחנו נדבר היום עם מיכאל הנדלזלץ על הסופר הפולני מארק חלסקו, שעכשיו תורגם לעברית ספרו להרוג את הכלב השני בהוצאת אסיה. הוא תורגם על ידי אילי הלפרין. סיפוריו כבר תורגמו לעברית בעבר, וגם הנדלזלץ בעצמו תרגם לארץ קטעים מספר אוטוביוגרפי של חלסקו, שבילה בישראל שנתיים, אחרי שלא הרשו לו לחזור לפולין בשנות ה-50, האיש הזה היה לו סיפור חיים מאוד מעניין. כן. מאוד מעניין. הוא כותב על ישראל כמו שאף אחד לא כתב עליה, בטח לא אז בשנות ה-50. וגם אני כבר התחצפתי. כן. המאזינים הדוקים יודעים שאני כבר התחצפתי. ובסיכום השנה שלנו דיברתי על ספר השנה של 2019, ואמרתי שזה ספר השנה של 2019, חוצפה מצידי. אפשר להפסיק להוציא את שאר הספרים. בדיוק, אז אתם יכולים להפסיק, ייצרו את מכונות הדפוס. מה שכרוך בכאן תרבות, חזרנו, מארק חלסקו היה סופר פולני. ספרו היום השמיני בשבוע תורגם ליותר מ-50 לשונות, אחת מהן עברית, על ידי בנימין טנה. הוא נאלץ לעזוב את פולין בשנות ה-50, לא נתנו לו לחזור, הוא יצא ולא נתנו לו לחזור. הוא התגלגל לישראל, היה כאן שנתיים לפי דעתי, חי פה חיים די פרועים, הוא תיעד אותם בספרו יפים בני 20, שלא תורגם לעברית, אבל חלק ממנו תורגם במוסף הארץ על ידי מיכאל הנדלזלץ לפני כמה שנים. עכשיו מתפרסם תרגום של ספר להרוג את הכלב השני, בהוצאת אסיה, תרגם מפולנית אילי הלפרין, וזה ספר די פרוע שמתאר זה מן מדינת ישראל שאנחנו כבר ציינתי לא רגילים לקרוא עליה, לא אז ולא היום, לא ישראל של חלוצים וצבא ומלחמה, וגם לא ישראל של עולים מסכנים כאלה שסולים כבישים, וגם לא ישראל בורגנית או זעיר בורגנית, הוא מתאר ישראל תל אביב כזאת, אבל גם אילת וחיפה של שיקורים וזונות וגנבים קטנים כאלה. הוא נהדר. וקולמנס כאלה, אנשים שעושים כאילו, דברים שאתה רואה לפעמים בסרטים הוליוודים, כן? זה מין... זה עולם כזה שאני שמעתי עליו מאבא שלי, של אחרי המלחמה, אבל מאבא שלי שמעתי על העולם הזה בזמנו, אחרי המלחמה באירופה, כי הוא היה באירופה אחרי המלחמה, ואז הוא תיאר לי עולם כזה. אז פתאום הוא מתאר את זה פה, זה היה מין דבר מדהים. אבל הגיוני שזה יהיה ככה כאן, הרי כולם... כאילו, למה הם באו משם, הם נכון. באו משם והם חשבו צריך אבל להסתדר. אבל הנה, לא סיפרו לנו על הדבר הזה, הם לא ראו את זה, זה כאילו סוג של העולם התחתון, העולם העליון הזה של תל אביב והקיבוצים אולי לא ראה, וכשהם נחשפו לזה הם גם לא אהבו את מה שהם ראו, אז רצינו לשמוע קצת על האיש הזה, ומי אם לא המבקר והעורך הוותיק והפולני, מיכאל הנדלזלץ, ידבר איתנו על זה. שלום לך, מיכאל הנדלזלץ. שלום לכם. קודם כל, זה ספר שהוא מתנה, כי הגיע הזמן שיכירו את חלסקו בישראל. ואגב, אחת הבעיות, וזו הבעיה של השפה הפולנית, זה לא חלסקו בחט ולמד. אוקיי. זה חלסקו בהי, ובלמד כזאת עם פסיק שיוצרת מנעור כזה. זה הרבה יותר רך. מארק חלסקו. זה נשמע כמעט דרום אמריקאי. חלסקו, כן, אבל זה פרט לא, זה חשוב לדעת. אז בוא תספר לנו קצת על האיש הזה שעכשיו... האיש הזה, קודם כל, אומרים שהוא הוגלה מפולין. זה לא מדויק. מה שקרה, הוא היה סופר בתחילת דרכו בפולין, וגם בפולין הוא תיאר מציאות שהיא מחוץ לכלל. הוא תיאר את החיים האפורים כמו שהם באמת. הספר הסיפורים הזה, יום השמונים בשבוע, וגם יש שם סיפור שנקרא צעד ראשון בעננים, יש שם סיפור על זוג שמחפש מקום כדי פשוט לתנות אהבים בפעם הראשונה. רק הבעיה היא שבמציאות היומיומית של פולין אחרי המלחמה, קשה היה למצוא מקום כזה. עכשיו, חלסקו, כשעשו סרט על הסיפור הזה, אז הוא בא בטענות לבמאי, שהבמאי עשה סרט על זה שלזוג הזה אין איפה להזדיין. הוא אומר... להזדיין אפשר בכל מקום, אבל מה שהוא מחפש זה המקום שבו אפשר להתנות אהבים בעצם, צריך לומר בעברית יפה, או להתעלס איך שאתם רוצים. עכשיו, הוא רומנטיקן חסר תקנה, עכשיו מה שיצא, מה שקרה לו, שבסוף שנות ה-50 הוא קיבל סוף סוף מלגה לצאת לחוץ לארץ. הוא יצא לחוץ לארץ, ושם הוא התראיין על המצב בפולין, ואמר את דעתו בלי כחל וסרק, הוא תיאר את מה שקורה בפולין, וכתוצאה מכך, ואמרו לו, אתה לא יכול לחזור. או, במילים אחרות, אם תחזור, לא תוכל לצאת עוד פעם.
והוא בעצם נשאר בחוץ, הוא רצה לחזור לפולין, הוא היה פולני בכל רמח עבריו ושפה גידיו, כלומר פולין הייתה הקרקע שלו, וכל הזמן שהוא חיכה שיחליטו מה לעשות עם הדרכון שלו, הוא הגיע לישראל, היו לו כאן חברים יהודים שבאו בעליית גומוקה מפולין לישראל, והוא הגיע לכאן, נוצרי, לא יהודי, פולני, שיקור, כן, אז מה אם בן אדם הוא קצת שיקור? חלסקו היה רוב הזמן הרבה שיקור. הוא גם כותב על זה, הכל בגוף ראשון. עכשיו, הוא היה גם גבר נאה ביותר. מה זה נאה? יפה תואר. ג'יימס דין הפולני. בדיוק, ג'יימס דין הפולני, והוא ידע את זה. עכשיו, בספר הזה שיצא בהוצאת אסיה, יש עוד שתי פנינים. קודם כל, חוץ מהסיפור של להרוג את הכלב השני, יש גם סיפור ביום מותו, וגם קטע קצר של דן צלקה, נכון. שהכיר את וסקו בזמן שהוא היה כאן, ווסקו כותב נורא יפה על צלקה כותב נורא יפה על וסקו, שוסקו היה כוכב קטן, אבל שהתנהג כאילו שהוא כל הזמן כוכב גדול, אבל יחד עם זה באמת טעם את החיים הפרועים ביותר. יש שם גם רעיון עם יורק פרס, שהוא ידידו היהודי שבמחיצתו וסקו חי. עכשיו, הסיפורים של וסקו על ישראל, הוא באמת, באמת, באמת אוהב את ישראל שהוא ראה. את אותה ישראל של הזונות ושל הגנבים ושל בית המלון הזה, באלנבי 56, מלון ויקטורי, ששם הוא גר. הוא כותב על ישראל בהתפעמות, דווקא מהתנאי חיים הקשים האלה. הוא מתאר את זה כמקום שהוא המקלט של כל אותם חלקאים ונתקעים שהוא חלק מהם. והוא משוכנע שאנשים האלה מעולם לא, לעולם לא יעזבו את המקום הזה, כי המקום הזה, עם כל זה שהוא רע, החיים הם רעים, קשים, החיים יום ליום, רעב, זנות וכו', אבל הוא המקום שבו יש איזשהו חיים אמיתיים, ושל אנשים שזה המפלט שלהם. הוא ראה בישראל ארץ מפלט. עכשיו, הספרות שלו הוא, הוא מעריץ של המינגווי, והוא מנסה לכתוב כמו המינגווי, אגב, הוא מזכיר את המינגווי באחד הסיפורים פה, והוא מתמרן בין תרבות ובין הזוהמה של החיים. עכשיו, אם רוצים דוגמה, וזו דוגמה רלוונטית לחיים, אז יש פה סיפור, בסיפור להרוג את הכלב השני, העלילה היא וסקו, הגיבור, הוא אדם שמחזר אחרי תיירות עשירות, משחק לפניהן איזה תיאטרון של איזה גבר עבוד על סף החיים שעומד להתאבד, מביים התאבדות ולוקח מהן את הכספים שלהם וכך עובד עליהם. כן. ועלילות ממציא לו החבר שלו רוברט. רוברט הוא במאי תיאטרון שבא מפולין לארץ, והוא מביים איזה תיאטרון חיים. אז עכשיו יש פה קטע שהוא רלוונטי בעניין שרת התרבות לשעבר, אני מקווה, שלנו. כן. רוברט הלך לישון אצל השרירן ולקח איתו את הכלב, וככה אני התיישבתי לי במרפסת וקראתי את צ'כוב. תמיד לקחתי איתי כמה ספרים שלו. רוברט קנה לי אותם פעם ונתן לי הרצאה שלמה בנושא הגדולה של צ'כוב. הוא צדק. יש הרבה סופרים גדולים, אבל צ'כוב הוא גם חבר. מוזר עד כמה הוא הצליח להיות אכזרי לפעמים. לדעתי הוא לא יפנים בעצמו את האכזריות שלו. זאת לא הייתה הכוונה שלו, וזאת הסיבה שהאכזריות שלו נוראית. רוברט אמר שהדמיון שלו נקי מכל רוע. לרוברט היה רעיון איך להציג את צ'כוב, והוא דיבר על זה המון. בפעם האחרונה הוא הסביר את זה לאיזה עלוב נפש שהתעלל בילדים שלו והיכה אותם במות ברזל. רוברט הסביר לו את זה כשהם ישבו בבית מעצר ביחו. כנראה שהוא הבין אותו, הוא אפילו פרץ בבכי כשרוברט הציג בפניו סצנה מגן הדובדבנים. לפעמים קורים גם דברים כאלה. עכשיו, חלק מהזיכרונות שלו מתרחשים בכלא, ורוברט מדבר שם על תיאטרון, וזה נפלא, אבל בעיקר מה שחוץ מהריאליזם הנפלא של הסיפורים האלה, וזה אין לו כאילו שום אשליות, לא ביחס לאהבה, ולא ביחס למין, ביחס לשום דבר, זה מין ייאוש כזה, אבל עם יכולת תיאור נפלא. אבל מה שמדהים אגב, וסקו גדל כילד במלחמת העולם השנייה. יש פה תיאורים של ורשה בזמן המלחמה, כולל התעללות נוראה ביהודים, שמתוארים בלי שום שמץ של התייחסות לאומית. הוא פשוט מתאר מציאות כהווייתה, שפגשה גם את
היהודים וגם את הפולנים מבחינתו, והוא באיזשהו מקום, הוא אמר עצמו, שאלו אותו איזה תפקיד אתה מייעד לעצמך במשפט של ההיסטוריה, אז הוא אמר, אני רוצה להיות עד. ובמובן זה הספרים האלה, הספרות הזאת, זאת ספרות נפלאה בעיניי. אגב, רובה לא תורגם לעברית, אם לא, לא כולה. אבל כשהוא הגיע, כשהוא היה פה בארץ, אני קראתי קטעי עיתונות, אז קיבלו אותו ככוכב, כלומר ידעו מי זה הבן אדם הזה. ידעו מי זה הבן אדם הזה, אבל הבטיחו לו עבודה במעריב, והוא מתאר את זה בספר שלו, יפים בני 20, כשהוא בא לגבות את ההבטחות, אז צחקו לו בפנים, ואמרו לו, מה, אתה באמת מאמין בהבטחות? תגיד, תספר לנו קצת על הקטע שאתה תרגמת על מסף הארץ. קטע אוטוביוגרפי, באלת. יש ספר אוטוביוגרפי שלו שנקרא יפים בני 20. והוא מתאר את הקטע הזה של היציאה שלו מפולין והשהייה שלו בישראל, וזה ספר אוטוביוגרפי ולא ספרותי, אם כי, כמו שיורק פרס מספר פה, כל הדברים המתוארים גם בספרות שלו הם דברים שקרו באמת. ושם הוא מספר איך הוא לא מצא עבודה, לא היה לו רישיון עבודה, הוא היה תייר, הוא לא היה יהודי. הוא היה בעצם פליט במובן הכי פשוט של המילה. ועבד פה בכל מיני עבודות מזדמנות, הסתובב בין פושעים, פגש כל מיני אנשים שברחו מכל מיני מקומות וחיו חיים מטורפים. אז הוא מתאר איזו סצנה שבה הוא חוזר מאילת ועובר דרך באר שבע, ושם זה 58 ויש איזה אירועים על רקע, אנחנו היינו אומרים היום, גזעני, הדתי. כן, כן, כן. וכל הזה, טרום הפנתרים השחורים שרודפים אחרי כל האשכנזים הלבנים, בבאר שבע, והוא במקרה ירד בתחנת האוטובוס של באר שבע, ובהיותו מה לעשות אשכנזי. רודפים אחריו. רודפים אחריו. לא מודקים שם... אבל רגע, אמנם תרגמת את זה לפני כמה שנים, אבל בטקסט הזה אתה מדבר על זה שהוא מתאר לקוראים שהם קוראים לו ווז-ווז, אז הוא משתמש במילה הזאת בעצם? אומר? אם אני זוכר נכון, אז כן. אבל כאילו, אני לא זוכר את המקור הכזה. מה שמדהים אבל זה שהוא מצליח... לא רק זה, הוא מזהה את מתח הדתי ש... אתה יודע, זה די מוקדם לזהות את הדברים האלה שהוא זיהה, והוא גם נגיד מתייחס מאוד, בצורה מאוד מעניינת ומאוד חדה לדרך שבה צברים מתייחסים לעולים נכון. חדשים מפולין, ומזהה אבל בדיוק את הסיבה. אחד הדברים עם פולין, הוא לא היה יהודי, אבל הוא בא עם חברים יהודים שבאו מפולין, שגדלו בפולין אחרי המלחמה, והיו פולנים עד לשד עצמותיהם, שמכל מיני סיבות, כי ב-57 אפשר היה לצאת, גם הוריי יצאו אז, אני הייתי ילד, והוריי לא היו מהסביבה הזאת, אבל נאמר, אני מכיר אותה, לא ממש קרוב, אבל הוא הביע משהו של אותם יהודים שהגיעו מפולין לישראל, ולא מצאו את עצמם כאן, קודם כל מה שהפריע להם שיש פה המון יהודים, לא נעים. עכשיו, מה שישים את פלסקו, הוא גר בהיסטוריה בסביבות העלייה הפולנית, הוא אמר בתל אביב כולם מדברים פולנית מבחינתו. גן עדן. כן, אבל הוא חש שכל אותם יהודים פולנים הגיעו לכאן, והאמת היא בסך הכל רצו לחזור לפולין, ופולין לא רצתה לקבל אותה. כן, הם נשארו כאן בעל כורחם, בעצם. ועכשיו, גם הוא הרגיש, כאילו, גם הוא רצה לחזור לפולין ולא נתנו לה. כן. הייתה לו איזו זהות גורל של אנשים שהמשפחה בעתה אותם החוצה. וזו תחושה... לא נעימה. תשמע, זה סופר ש... אמא שלי בזיכרונות שלה, ואמא שלי לא מהאזור הזה, היא כתבה באיזשהו מקום על הנסיעה ב-57, זה שילד שמשפחה מגרשת אותו הולך, אבל זה בכל זאת המשפחה שלו. נכון. מיכאל הנדלזלץ. היה זאת סוואסקו מיטיב לדבר, אבל מעבר לזה, הוא באמת באמת היה סופר נפלא שמת בגיל... מאוד צעיר. הוא מת בגיל 35, נכון, משהו כזה. נכון. וכתב המון, רוב זה לא מוכר לפני כמה שנים בארצות הברית התחילו לגלות אותו. אולי גם אנחנו נגלות. אני מקווה שזה סנונית ראשונה מעוד חומרים שלו. תתרגם? כן, קדימה. אדוני. בוא נאמר, אף אחד לא מתרגם בהתנדבות. זה נכון, זה נכון. הרי חלק מהסיפורים של פוסקו הוא שהוא צריך לקבל תשלום לפני שהוא מתחיל לקבל את זה עבודה. וכל הזמן הוא צריך, דורשים ממנו שהוא ישלם על הזכות לחיות. לעבוד,
כן. הוא כל הזמן צריך להלוות כסף. אגב, הספר שלו על יסים בני 20 מסתיים כשהוא מתחתן עם השחקנית הגרמניה סוניה זימן, ועוזב איתה לגרמניה למרות שהוא לא רצה, והוא כותב שם שכך מתחיל הכיבוש הגרמני השני. מיכאל אנדלזלץ, יכולנו לשבת עוד שעות כנראה לדבר על זה. תקראו את הספר, להרוג את הכלב השני, הוצאת אסיה. תודה רבה, להתראות. תודה רבה לכם. מה שכרוך בכאן תרבות, תודה ששבתם אלינו. עסקנו במרק, איך, חלסקו? לא, חלסקו? אין סיכוי, חלסקו. אין סיכוי. אני מצטער. חואסקו. מקודם, כיוון שהעיתונות העברית באמת עסקה בו בהרחבה, פינת גנזים שלנו תעסוק בו. לפני הכל נקריא קטע קצר מתוך מכתב שכתב בעצמו לעיתון עיתון פולני שפרסם ביקורת שלילית על ספרו בתי אלמין. טריבון הלודג'. ובעצם האשימו שם את הסופר בבגידה במולדת, כן. ואפילו בהברחת נשק נגד הקומוניזם. זה מכתב מקסים, תקריא כמה שיותר. ויש לנו המון קטעים להקריא עליו, נכון, אני לא אבל יודע מה נעשה. תודה. טוב, תשמע, הוא אומר, הוא כותב שם, בכלל לא, הוא שלח את המכתב לעיתון הזה, לטריבון הלודג', לודו, לודג', אני לא מצליח להבין. לא, אני חושב שזה לודו, משהו כזה, אני לא הצלחתי להבין, כי זה באותיות קטנות נורא, ואני לא מצליח להבין אם זה זין או וב. אוקיי. בקיצור, הם סרבו לפרסם את המכתב שלו, אז פרסמו את המכתב הזה בפריז, ועיתון דבר תרגם אותו ב-1958. הוא מספר שם כך, שבמלאת 15 שנה, לפולין העממית, נערמה בשוק ערמה של ספרי, ואנשים שיש להם השפעה ניכרת על חיי כלל האזרחים, שלחו אש במוקד. לא אכתוב על כך איזו השוואה מתבקשת במקרה זה. איני יודע מי הגיש ראשון את הגפרור, ונעלמים מהם של אלה שרקדו מסביב למוקד, אך כל המכונן ולו בקור טוב של דמיון, עשוי להבין אילו רגשות וירורים נתלוו אז אליי. לא רק ספריי שרפו באותה עיר, שרפו שם את שארית אמוני ואהבתי לאדם, שרפו שם את השארית של אמונתי בכבוד האדם ותבונתו. הבעיה שלהם היא שהוא מתאר איזה מין מורדים פולנים בפולין הזאת, והוא אומר, הוא כותב ככה, הוא אומר, הביקורת הפולנית היא ביקורת קטלנית, כל הכותב על עניין מסוים הוא מעריך יותר מכפי שעלולים דבריו להסב הנאה לתריסר סנובים, דומה כאילו קרא לעצמו במו ידיו בור קבר. ואז הוא אומר, לא אני המצאתי דוורשה, אותה ורשה שבמשך שנים הייתה עיר ללא חיוך. לא אני המצאתי את ורשה שבה היו הבריות מרטיטים מפחד. לא אני המצאתי את ורשה שבה החיוך היחיד עבור החלקאים היה בקבוק יש. לא אני המצאתי את ורשה שבה מחירה של נערה קטן ממחירו של בקבוק יש. ורשה היא זו שהמציאה אותי. מי ובאיזו זכות מצווה עליי את השתיקה. לגבי היו נעוריי תמיד מדבר ללא רחמים. מדבר מלא יאוש וטירוף. לגבי תהה תמיד ורשה, עיר נעוריי. נעורים שהייתי בבדידות, בהיותי זאב לזולת, לא אוהב ולא אהוב. נעורים שחסדם היחיד והנעלה היה בקבוק יאש ושכחה. וריבה מקרית, שתווי פניה נמחו מזיכרוני כעבור 5 דקות. אותה ורשה תהה לגבי עיר ללא חיוך, עיר שברחובותיה מסרח שיקור ואומלל. עיר שבה אדם מרומה, עץ חסר בינה, לקראת מותו, ועל כן הוא אשמתי בבגידה. מכתב מדהים, שווה לקרוא את כולו. מדהים. ממש יפה. אוקיי, עוד סיפור מעניין שמצאנו בארכיון, זה הסיפור של התארכותו של חלסקו בקיבוץ גן שמואל. הוא כנראה לא בדיוק התאים לאורך החיים הקיבוצי, וסולק משם, ומה שגרר האשמות על כך שהסילוק היה בגלל אג'נדה פוליטית. הקיבוץ פרסם הודעה רשמית בעל המשמר בינואר 59', זה, נכון? נודעת, כן. כי לא היה כל עוקץ, הכותרת, לא היה כל עוקץ פוליטי בעניין התארכותו של חלסקו. הודעת קיבוץ גן שמואל. אנחנו מדברים על 1959, על המשמר. גן שמואל, יום ג', סופר הפולני מרק חלסקו, לא נתבקש לעזוב את המשק בגלל סיבות פוליטיות, נמסר בהודעת מזכירות גן שמואל. והרי פרטי ההודעה, אני לא אקריא את כולה, חבל, אבל אין מה לעשות. א', מר חלסקו הגיע לקיבוץ כאורחו הפרטי של רן רויאבסקי, שהוא עצמו... יני רויאבסקי. נכון. שהוא עצמו אורח בקיבוץ. ואף כי בעולם מקובל, כי אין אורח, מכניס אורח, נהג הקיבוץ בסופר מידת הכנסת אורחים מקסימלית, וקיבלה הוא בסבר פנים יפות בהתאם למסורת.
רויאבסקי התאים לפני מזכירות הקיבוץ כי אורחו ישעה אצלו ימים מספר בלבד, ואף שוחרר מעבודתו כדי לטפל באורחו. אולם, אם כי הביקור היה פרטי, עוררה שהותו של האורח במשק התעניינות רבה, ועשרות עיתונאים וצלמים הטרידו יומם ולילה את הקיבוץ ומוסדותיו, וקשרו לסיפורים סנסציונים ובלתי בדוקים. אף על פי כן, קיבל הקיבוץ בסבר פנים יפות את עשרות האורחים העיתונאים והצלמים שבאו למשק. אני אוהב את החלק שאומרים שרויאבסקי בכלל לא פנה למזכירות המשק בבקשה להעניק לחלסקו אפשרות של שהייה. באיזה חוצפה אתה לא מודיע? חלסקו, שרצה מפולין באופן חופשי, לא הייתה לו כל סיבה להתלונן על יחס השלטונות בוורשה לגבי אישיותו או יצירתו. כל ספריו התפרסמו בפולין, והסופר עצמו נהנה מחופש מלא. על כן, זה כבר התגובה של הפולנים. על כן בקשתו לקבל מקלט מדיני לאחר שהוא שעה באירופה המערבית, חודשים מספר, עוררה תמיהה רבה, ובמיוחד התמיהה בעובדה כי ביקש מקלט דווקא בגרמניה המערבית. חוץ מהעניין הקטן הזה ששרפו את ספריו, כן? כן. וכאן יש לנו ידיעה קטנה, מאיפה? מדבר, 1960. הכותרת שלה היא חלסקו נכנס. הסופר הפולני מר חלסקו נכנס אתמול ב-20 לירות על השתתפות בקטטה באחד ממועדוני הלילה בתל אביב, ב-18 ביוני אשתקד. חלסקו שילם בו במקום את הקנס, והוא עומד לעזוב את הארץ בימים הקרובים. זה כאילו מין... אל תדאגו, הוא עוזב. זה מדהים. אוקיי, מה עוד יש לנו? נקריא גם מזה? כן. שאני אקריא את זה? כן, כן, כן. אז הקטע הוא שכאילו, אחרי שהופיעה הידיעה הזאת על זה שהוא התקוטט בתל אביב, אז אמרו, הנה, אתם רואים? אולי זכרו הקוראים איך פגע, זה ידיעה בעל המשמר, ב-1960, שבה הם מצדיקים את קיבוץ גן שמואל, בעצם חוזרים אחורה. כן. אולי זכרו הקוראים איך פגע איש בהכנסת האורחים שנהנה ממנה באחד הקיבוצים. נהג כביריון, נתבקש לפתור את גן שמואל מחובת האירוח. אז קמה צעקה, ולא רק בעיתונות הצהובה, שמדובר בדרכו הפוליטית של הקיבוץ. והנה האורח הבלתי קרוב של המדינה ושל הקיבוץ יצא חייב בדין. אולי מה שאסור במועדון לילה בתל אביב מותר בקיבוץ בשומרון? אמנם בקיבוץ לא ייקח לסקובר גרופיו, החיכה בהתנהגותו, בשיקור לאחר חצות הלילה, הסתובב בפיג'מה עד חצות היום, ועוד ועוד. אם על מעשי בריונות כאלה אין סעיף בחוקה, האם קיבוץ אינו רשאי להתגונן? פשוט דבר אדיר. נדמה לי שהיה לנו עוד קטע נהדר, אבל נדמה לי שכבר... נכון, בוא נעלה חלק מהדברים לפייסבוק, כי זה באמת מקסים.